לנסיכים, ומלכותו מלכות כל עולמים, הפוצה את דוד עבדו מחרב רעה, נותן בים דרך ומים עזים נתיבה, הוא יברך וישמור, וינצור ויעזור ועומם, ויגדל וינשא למעלה למעלה, לאדוננו המלך, שולטן מוחמד השישי, ירום הודו, מלך מדינת מרום, מלך מלכי המרחים, ברחמה ישמעו וחיו, מת מקוצרה ונתקצלו, מלך מלכי המלכים, ברחמה וירום, יגביע כוכב מערתו, יאריך ימים על ממלכתו, מלך מלכי המלכים ברחמיו, ייתן בלבו בלב כל יעציו ושריו רחמנות, לעשות עמנו ועם כל אחינו בימיו, ובימינו תשבשה יהודה, ישכון לביתה, ובא לציון, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.